באתי לתבוע דין וחשבון, כי דמי רותח. הנר שפירא, אריאל רייך, שחר פרידמן, דביר ברזני, בן זוסמן, בנו של חברי צבי זוסמן שדיבר הרגע, אוריה גושן, הירש גולדברג פולין, אלמקן תרפי, חברי לעבודה הרב אבי גולדברג, יובל שוהם, בנו של חברי ועמיתי להובלת הבית המשותף, פרופסור אפרים שוהם. ערב טוב לכם. שמי ינאי לוין, מורה ומחנך בתיכון הימלפרב, ואלה נופלי בית הספר שלי. מניין, שיא ארצי נורא. את רובם הכרתי ולימדתי באופן אישי. לצד המחיר הנורא אני גאה להיות מורה בבית הספר שבו השיח הדתי הוא מתון, אבל בא בעת בעל בהירות ערכית ברורה. הבוגרים שלנו לא מצאו את עצמם במקרה בקו האש. בטרם אמשיך, חשוב לי לציין שלא הוסמכתי לדבר בשמו של בית הספר, ואינני מבטא אלה דעתי האישית, אלא שדפיקותיו החוזרות, העקביות, המונוטוניות של מלאך המוות על דלתות התיכון שלי, מצטברות לכלל מטען נפשי קשה מאוד. 10 הנופלים האלה היו חלק מנוף חיי במשך שנים, ובמשך חוויית השכול הזו אני תובע דין וחשבון. המחיר הרי תובע היגיון, חיפוש משמעות, והערב שבועיים לתוך עסקת החטופים מספר עובדות מתבהרות היטב, והן מוכיחות שההיגיון מעוות. ההסכם המתממש בימים אלה היה קיים בקווי המתאר הנוכחיים שלו כבר ממאי אשתקד. כל יום לחימה נוסף כפה על השבויים ומשפחותיהם את הערכת הגיהנום ותבע תוספת מחיר דמים נורא. נאמר לנו, ואני מצטט, אנו אך כפסע מניצחון מוחלט. נאמר לנו, ואני שוב מצטט, הלחץ הצבאי הוא שיביא לשחרור החטופים. אבל המחיר שאנחנו נתבעים לשלם עכשיו לגרועים שבאויבינו איננו נמוך במאומה מהמחיר שהיינו משלמים לפני 8 חודשים. אדרבה, התווספו לו מאז עוד עשרות אם לא מאות נופלים. כלומר, מטרות הלחימה שהממשלה עצמה הגדירה, וזאת ידענו כולנו וזאת ידעה גם היא, לא היו אפשריות מלכתחילה, בעיקר על רקע סירובה המוחלט לנהל דיון אסטרטגי ענייני בחלופה שהיא מציעה לשלטון החמאס. אם כך, מדוע נמשכה המלחמה? מדוע נתבענו לשלם את מחיר הדמים הנורא הזה בדמי חיילים ובדמי חטופים שאינם עוד איתנו, וביניהם אלמקן, הירש ויובל, בוגרי בית הספר? את התשובה סיפק לנו שר בכיר בממשלה, שאין אחד בקהל הזה שהזיל דמעה על התפטרותו. העסקה לא יצאה אל הפועל בגלל איום פוליטי לפרק את הממשלה. להודעה הזו של איתמר בן גביר לא יצאה הכחשה חריפה, ברורה ופומבית מלשכת ראש הממשלה כפי שהיה מצופה עד לרגע זה. כמה שזה פשוט וכמה שזה נורא. משיקולים פוליטיים צרים, פרסונליים, הקשורים לרצונו של האוחז בשלטון להישאר בשלטון, הממשלה המשיכה להפקיר את החטופות והחטופים במודע חודשים רבים נוספים, ועוד הוסיפה לסכן בלא תכלית ברורה את חייהם של רבבות חיילים. משיקולים פוליטיים פרסונליים. ואם הניתוח הזה שגוי, שיועיל נא ויתכבד האוחז בשלטון להשיב על השאלות הנוראיות העולות מהתנהלותו ברעיון התקשורת הישראלית. דבר ממנו הוא נמנע כבר שנים. והוא כנראה יודע מדוע הוא נמנע. למעשה, הכל חלק מתמונה אחת.
זאת תמציתה של הממשלה הרעה הזו מאז כינונה, ודפוס ההתנהלות הקבוע של העומד בראשה. לא הרכבתי ממשלה, אדרדר את המדינה למעגלים בלתי פוסקים של בחירות חוזרות. אני צריך לוותר על כס השלטון בגלל הסכם רוטציה, אפרק את הממשלה רגע אחד קודם, גם אם המחיר הוא השארת המדינה ללא תקציב בעיצומה של קורונה. מערכת אכיפת החוק מעמידה אותי לדין, אפרק את מערכת המשפט. ההפיכה המשטרית קורעת את העם לגזרים ומעמידה את ישראל בסכנה קיומית, אפטר את שר הביטחון המתריע בשער. הצבא משווע לחיילים, אקדם חוק השתמטות, כי זה האינטרס הפוליטי שלי. המלחמה מתמשכת ללא תכלית וגובה מחיר חללים נורא, הבן במיאמי לא עלול לשלם אותו. נחמתי היא שצירוף אימתני כל כך בין כריזמה, כישרון פוליטי וחוסר עקבות מוסרי מוחלט, שהוא לחם חוקו, איננו דבר שהחברה נאלצת להתמודד איתו לאורך כל ימיה. הוא עוד יחלוף. הוא עוד יחלוף. ואנו נשאר כאן כדי לתבוע מעצמנו מדינה מתוקנת. זאת תהיה חובתנו כלפי עצמנו וכלפי מי שכבר לא יזכה להגיע לאותה השעה. כמורה וכמחנך, אני יכול להעיד בפניכם שדור העתיד שלנו הוא נפלא. אני פוגש אותו מדי יום. כולנו אחראים להילחם כדי שלא יחיה תחת ממשלה המתייחסת בזילות איומה כל כך למוכנות ההקרבה האינסופית שלו. חובתנו לתקן למען החיים ולמען הנופלים שמסרו את נפשם עבור המדינה הזו, בהנחה שהם יוצאים לקרב למען תכלית ראויה. בחירות עכשיו, ועדת חקירה ממלכתית עכשיו.